סבב שני של המוטו ג'י פי לעונת 2016, אנחנו מגיעים לארגנטינה. קו הסיום הוא אחרי קו ההתחלה, ככה שיש קצת יותר שעות לקראת הסוף. פנייה מספר 2 זאת פנייה שצריך לשמור על הקו הנכון, כאן היו 6 התרסקויות בעונה הקודמת. פנייה מספר 3, פנייה מאוד מהירה, 122 קילומטרים לשעה לערך. אז אנחנו מגיעים לישורת של 1.06, 333 קילומטרים לשעה, ואז ב-300 מטרים בערך עוצרים ל-75 קילומטרים לשעה. פנייה מספר 6, מהירה מאוד, כאן מרקז התרסק בעונה הקודמת, ואז אנחנו ממשיכים ל-7, 8, ואז יש לנו את השקן היפה הזה, ואז אנחנו מגיעים לפנייה מספר 12, ל-13, צריך לבלום עד ל-60 קילומטרים לשעה, ממשהו כמו 250 קילומטרים. סך הכל 4.860, המסלול השני במהירותו בסבב, 14 פניות, מאוד מהיר, מאוד זורם, אבל יש בו גם הרבה מאוד נקודות טכניות, סך הכל 16 מטרים רוחב. יום ראשון, יום שני, ערוץ 5, יהיה מאוד מעניין, פעם ראשונה, השנייה בעצם אחרי טסט קצר מאוד שהם מגיעים לכאן. סוף שבוע נעים.